טיפ, איך מתחילים פעילות גופנית? הרבה פעמים פונים אליי אנשים שלא עשו פעילות גופנית בחיים שלהם או שהתאמנו לפני תקופה מאוד ארוכה והחליטו עכשיו לחזור לספורט, או כאלו שעשו ספורט לסירוגין ולא התמידו, הם שואלים אותי את אותה השאלה. כמה פעמים בשבוע צריך לעשות פעילות גופנית כדי להיכנס לכושר? לפני שענה לשאלה הזאת, אני רוצה להסביר קצת על מה זה פעילות גופנית. החיים זה תנועה, כמה שיותר תנועה, ככה יש יותר חיים. בגוף שלנו, בכל רגע נתון, נוצרים תאים חדשים ומתים תאים ישנים, ושוב נוצרים תאים חדשים וחוזר חלילה. לזרם אדם שנמצא כל הזמן בתנועה, יש תפקיד ברור להוביל את המזון ואת החמצן לכל התאים החיים בגוף ולהיפטר מפסולת שנוצרה כתוצאה מתהליכים שונים בגוף. כאשר הגוף בתנועה, זרימת הדם מהירה ויעילה יותר, וברגע שתנועת הגוף היא מינימלית, לאורך זמן כל הפעילות של הדם נהיה איטית יותר וכל התהליך של הספקה יעיל פחות. בלי מאמץ ובדיקות מיוחדות אפשר לראות איך עם הגיל התנועתיות הזאת נהיית איטית יותר, ולצערי הרב התרופות מנסות להחליף את התהליכים הטבעיים של הגוף ונוצרות בעיות של תנועתיות במפרקים, בעיכול, במחזור הדם ועוד. בואו נתבונן רגע על הילדים. ילדים קטנים, חוץ מיוצאי דופן כמובן, נמצאים רוב הזמן בפעילות גופנית. הם לא סובלים מבעיות בגב תחתון, או כאבי ברכיים, או שקשה להם לעלות ממדרגות, או לרוץ אחרי כדור 3 שעות ברצף. וגם כל מה שהם אוכלים ביעילות הופך לאנרגיה ולא נאגר בצורת תאי שומן. במילים אחרות, יש הרבה תנועה, שזה הרבה חיים. ככה זה אצל ילדים, עד שמגלים את עולם המדיה, המחשבים, טלוויזיה, טאבלטים, מכשירי סלולר וכו'. הפעילות פוחתת, העייפות גוברת, יש עלייה במשקל, פחות רוצים לצאת ולשחק בחוץ עם החברים, בקיצור, מעט תנועה, מעט. כך נוצרה הידרדרות בהתפתחות הגוף, שזה גם משפיע על ביטחון עצמי, על מצב מנטלי וכמובן הפיזי. אז לפני שנענה על השאלה, מהי תדירות הנכונה של פעילות גופנית כדי להיכנס לכושר, אנחנו צריכים להחליט לעשות פעילות גופנית. הפעילות הגופנית חייבת להיות בהדרגה. כמו שתינוק לא יכול לרוץ בימים הראשונים לחייו, כי הגוף שלו לא מפותח מספיק, כך גם גוף האדם שלא יתאמן אף פעם או תקופה ארוכה לא מוכן למאמץ גבוה. וכעת להתחיל לעשות פעילות גופנית כלשהי. לדוגמה, הליכה קלה או רכיבה על אופניים במישור במשך חצי שעה וכן הלאה. אם נפעיל את הגוף בהדרגה כמובן במאמץ יותר גבוה מהרגיל ונתמיד בפעילות הזאת לאור הזמן, כך נתחיל להיכנס לכושר ולאחר תקופה מסוימת נעלה את המאמץ כדי לגרות את השרירים ולגרום להם לניצול יעיל יותר של האנרגיה.